עכשיו לחדר הכושר, שכבר מזמן הפך לחלק מהתרבות בארץ, אחרי שהגיע כמובן מאמריקה. כמו כל דבר כמעט. אז עכשיו הוא חודר גם למגזר החרדי. על החרדים לגופם, כתבתה של מיטל שוויגר. תאמינו לא, אבל הטרנד היום בעולם החרדי הוא כושר. כאן לא מדברים במונחים של חיטוב הגוף, אלא של בריאות. כל הזמן יושבים ולומדים וכותבים, ושיש להם בעיות גב, בעיות של משקל, ואנחנו רצינו לתת להם באמת אפשרות להתאמן ולפתח את הגוף שלהם ולשמור על הגוף שלהם כדי שילמדו יותר טוב. ולמרות זאת גם פה תמצאו מפתחי גוף, בני נוער שבאים להרים קצת משקולות, ומי שבא לפרוק את האגרסיות של היום, שתכף נגמר. וכמובן, נשים לחוד, גברים לחוד. חדרי הכושר גם זוכים לשמות כשרים. והקשרות באה לידי ביטוי גם בתוספות. אין פה בנות, אין פה טלוויזיה, אין קול של נשים במוזיקה. מכון כושר אחר אפשר לראות כל סוגי ההפקות, אז פה בוחרים גם את ההפקות הטובות וגם עם הכשר כשר. במשרד התמ"ת הבינו שמדובר בתופעה של ממש. בימים אלה נערך קורס ראשון למאמני חדר כושר חרדים. קורס הוא אמצעי, אבל המטרה המרכזית היא שאנשים בסופו של הדרך ייכנסו למקומות עבודה ופרנסו את עצמם בכוחות עצמם. אני מאוד אהבתי את זה. רק לא היה לי אופציות בישיבה גם, אסור להגיד את זה, אסור לדבר על זה, בישיבה, אז כאבי עכשיו זה נכנס חזק, יותר לציבור החרדי, אולי יתחיל יותר להשקיע בזה. אנחנו נהיה בזה החלוצים. הם לומדים אנטומיה, פיזיולוגיה וגם שיעורים מעשיים. יהדות וחדר כושר זה משהו שהולך ביחד? השאלה איך נסתכל על חדר כושר, אם נסתכל עליו בתור ספורט, לא. אם נסתכל עליו בתור בריאות, בהחלט שכן. הכושר הוא לא רק בשביל הכושר, אלא גם בשביל התורה. מתי שיש יותר בריאות, אז אפשר ללמוד יותר טוב. מתברר שכושר זה לא רק כשרות. שלום בוני גינזבורג. שלום מירב, שלום